סארו חברת תרופות פרמצפטית בחוצות המפרץ. אחד הערכים המובילים אצלנו הוא שהעובד הוא החומר הפעיל. וככזה, יש לו משמעות מאוד גדולה בפעילות שלנו בקהילה. לפני כשנתיים וחצי החלטנו להרחיב את הפעילות הקהילתית שלנו בשיתוף פעולה עם בית שרנה ובית היינה. יחד איתם חברנו לרווחה של קריית חיים בפעילויות מאוד ספציפיות, בנוסף לפעילויות הרבות שאנחנו עושים למגוון אוכלוסיות, ילדים, נוער, משפחות וקשישים. השנה חברנו גם לפרויקט נוסף שהוא תמיכה באזרחים ותיקים. אנחנו משפצים דירות למשפחות שמוכרות ברווחה, ואנחנו תומכים באזרחים ותיקים עם מנות מזון. מתלווים שלנו מגיעים ותומכים בהם בכל מיני בעיות שהם נתקלים בהם, כולל שיפוץ הדירות שלהם. החברה הזאת מסתבר היא חשובה, ממש משפט של אל תשליחני לעת זקנה, ושם אנחנו מוצאים את עצמנו מדי שבוע עם הקשישים. אני רוצה בהזדמנות הזאת להודות לשיתוף הפעולה עם שולה מבית שרנה ובית היינה, שיתוף הפעולה עם הרווחה, עם הדס, מיכל, זהבה והעובדות הסוציאליות. אבל בעיקר למתנדבים של טארו, שמאוד קשובים ומאוד מתנדבים לעבודה בקהילה.